אחד מגדולי הצדיקים, רבי צדוק הכהן מלובלין, שהיה חי לפני כ-150 שנה בלובלין, באירופה, בפולין, בספריו הקדושים, שהם מאוד עמוקים, אומר יסוד מאוד גדול. אומר רבי צדוק כך, אנחנו קיבלנו תורה, ברוך השם, עם ישראל קיבל תורה, והתורה מלמדת אותנו איך להתנהג ומה לעשות. אומר רבי צדוק, אבל יש עוד רובד בתורה. התורה לא מלמדת אותנו רק מה לעשות, היא גם מלמדת אותנו עוד יסוד מאוד גדול. איך להסתכל נכון על החיים, על המציאות, על הדברים שקורים לנו. היום בדור שלנו, בפרט, שהדור עובר כל כך הרבה התמודדויות, כל כך הרבה קשיים, הרבה פעמים אנחנו מרגישים אזיקים על הידיים ועל הרגליים, שאנחנו לא יודעים בדיוק מה אנחנו צריכים לעשות, איך מתמודדים עם הדברים. לא רק זה, הרבה פעמים גם האדם מרגיש שהוא נמצא במקום מסוים והוא אנוס להיות במקום הזה. יכול להיות שהוא רוצה לצאת מהמקום הזה, אולי זה דפוסי התנהגות, אולי זה תאוות, אולי זה מציאות מגורים. הרבה פעמים אנחנו אנוסים במקום שבו אנחנו נמצאים. ואז, לכאורה, אם אנחנו מרגישים שאנחנו לא יכולים, אין לנו כוח לעשות שום דבר כנגד הדבר הזה, ואפילו שהוא לא מוצא חן בעינינו, ואולי הוא באמת לא טוב, אז מה קורה? אז אנחנו מתייאשים. אומר רבי צדוק, זה יסוד מאוד גדול שהצדיקים מלמדים אותנו איך להסתכל נכון על הדברים. פירוש הדבר שהתורה לא מלמדת אותנו רק מה צריך לעשות, אלא גם איך להסתכל על החיים שלנו, על המאורעות בחיים שלנו, על המשברים בחיים שלנו. וזה נקרא, לפני 4 שנים בערך, היה איזה יהודי שנסע פעם ראשונה לאומן. שאל אותי, מה אני צריך לקבל באומן? מה הדבר הכי חשוב שאני צריך לקבל באומן? אמרתי לו, אתה נוסע פעם ראשונה לאומן? אמר לי, כן. אמרתי לו, אז אני אספר לך מה זה אומן. אומן זה למעשה המכון של אופטיקה הכי גדול בעולם. אמר לי, אופטיקה? אף אחד לא אמר לי שזה אופטיקה. אמרתי לו, כן. באומן, רבנו זה האופטיקאי הכי גדול בעולם, הוא מתאים את המשקפיים הנכונות לעיניים. הוא מלמד אותנו איך להסתכל, באיזה משקפיים להסתכל על החיים שלנו, על המציאות של העולם. פירוש הדבר, שהרבה הרבה מההתמודדויות שלנו, זה שאלה אם אנחנו מסתכלים עליה נכון. למשל, אדם עובר כישלון, לפעמים זה בפרנסה, לפעמים זה בחיי הבית, לפעמים זה עם עצמו, בעבודה, כל אחד עובר מה שעובר. אם אנחנו נכנסים לטבע, מסתכלים על הסיבות של העולם הזה, זה בין הסתכלות כזאת ללהיות עצוב, זה בערך 3 שניות. אנחנו מתחילים להיות עצובים, אנחנו מרגישים שאנחנו כישלון ושום דבר לא הולך לנו בחיים, ואז היצר מאוד מאוד אוהב את ההתבוננות הזאת, הוא בא ומזכיר לנו שלמעשה מהרגע שנולדנו אנחנו כישלון גדול. זה אפשרות אחת. מצד שני, אנחנו יכולים להסתכל דרך המשקפיים של האמונה, של לראות את המלכות של הקדוש ברוך הוא בכל מה שעובר עלינו, ולהבין ולדעת שבאמת אף יהודי מצד עצמו לא מוכשר ואף יהודי לא חסר כישרון, אלא מה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו. אם הוא נותן לנו להצליח, אנחנו נצליח. אם הוא לא רוצה שנצליח, אז אנחנו לא נוכל בשום פנים ואופן להצליח. הכל זה בעצם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא בעצם מדבר איתנו דרך כל המציאות. כל החיים שלנו, כל מאורע בחיים שלנו, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. הוא מוסר לנו מסרים. כאשר אנחנו לא מצליחים, זה לא איזה ביקורת, זה לא תוכחה. זה מעורר, משמיים רוצים שנתעורר להתבונן. להתבונן, למה אנחנו לא מצליחים? למה הקדוש ברוך הוא לא הצליח אותנו? הרבה פעמים אפשר לראות, אם אדם ייקשל במשהו ויתבונן בעומק הדבר, פתאום הוא יראה את הסיבה האמיתית. מהי הסיבה האמיתית? על פי רוב, כמובן שהחיים מאוד מגוונים, אבל על פי רוב התגענו, נפלנו בגאווה, אנחנו כבר מרגישים שאנחנו סגנים של מלאכי העולם, אז הקדוש ברוך הוא מזכיר לנו איזה כישלון, איזה צמצום, איזה הסתרה, איזה ירידה, אנחנו נזכרים. לכן, העבודה שלנו זה מצד אחד, כמובן, התורה מלמדת אותנו איך לחיות נכון. אנחנו משתדלים, כל אדם, לפי המקום שבו הוא נמצא, לפי היכולות שלו, משתדל לחיות על פי התורה. אבל נזכור, יש עוד רובד שהתורה מלמדת אותנו. זה איך להסתכל נכון על החיים. והעבודה שלנו זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות שלנו. להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות שלנו, לזכור, הכל דבר שקורה לנו זה בהשגחה פרטית. אם הצלחתי,
אנחנו צריכים להגיד תודה לקדוש ברוך הוא שהצליח אותנו. נכשלנו, צריך להגיד לקדוש ברוך הוא תודה שהכשיל אותנו, ולהבין מה הוא רוצה ללמד אותנו. וכמו שאמרנו קודם, בדרך כלל, ברוב המקרים, פשוט התגענו. אז שאדם נכשל, שלא ייפול בדעתו, אין צורך בעצבות, עצבות לא מתקנת, אלא יגיד לקדוש ברוך הוא, סליחה, טעיתי. התחלתי להרגיש שאני כבר מתקן את העולם, אני הסגן של המשיח, אני הסגן של הקדוש ברוך הוא. סליחה, מחילה, אני עושה תשובה, אני זוכר איפה אני נמצא, וממשיכים הלאה. לכן העניין של ההתקרבות לצדיקים זה לקבל את המשקפיים הנכונות איך להסתכל על החיים.